הנושא של הסרטון, בניית מאגר שאלות. בחלק, כדי ליצור בוחן, אנחנו חייבים קודם כל ליצור מאגר שאלות. בוחן זה רק מעטפת שלתוכה אפשר להוסיף שאלות שמוכנים מראש. יתרון של מאגר שאלות זה עבודת צוות, כי כל המורים בצוות יכולים לבנות את המאגר וכולם יכולים להשתמש בתוצאות עבודה של מורים אחרים. אפשר לייבא, לייצא מקורס אחד לקורס אחר שאלות מבוחן. אפשר להוסיף לבוחן אחד גם שאלות שכבר היו או שאלות מנושאים אחרים. הכל נעשה די פשוט, אבל קודם כל צריך ליצור מאגר שאלות. יצירת מאגר שאלות מתבצעת בצורה כזאת. בצד ימין של הקורס מופיע לכם ניהול. בניהול יורדים למטה עד למאגר שאלות. יש כאן משולש כזה שמאלה, שזה תפריט נפתח. אם תלחיצו על זה, תראו, שאלות, קטגוריות, יבוא וייצוא. אנחנו נתחיל מקטגוריות. מאוד חשוב קודם כל לחשוב איך יראה קורס, איך יראה מאגר שאלות. כרגע אני מקבל דבר כזה. יש לי כאן משהו, לא יודע מה ואיך, לא מעניין אותי כרגע. אני צריך ליצור קטגוריה חדשה. איפה אני יוצר קטגוריה חדשה? כאן בברירת מגדל איליה דמו. אני נמצא פה. אז יורד למטה, למטה, למטה עד הסוף, הוספת קטגוריה. בניתי כבר יחידה בשם אנרגיית גובה ואנרגיית תנועה, אז גם יחידה בשאלות, קטגוריה בשאלות, כדאי לבחור בשם דומה ושתהיה לכם התאמה. לכן קודם ביקשתי ליצור יחידות הוראה. נתחיל. אנרגיית גובה. יצרתי קטגוריה אנרגיית גובה, לוחץ על הוספת קטגוריה, וכרגע היא תיווצר. איפה היא נוצרה? כאן בברירת מגדל עבור איליה. באנרגיית גובה אני יכול ליצור תת קטגוריות, למשל, אחד שאלות הבנה ושאלות חישוב. כיצד עושים את זה? יורד למטה גם וכותב בצורה כזאת. אגב, אני ממליץ גם לתת שמות ולמספר כדי לסדר את זה אחר כך. למשל, מילה אנרגיית גובה בצורה כזאת לא כל כך טוב, כדאי לעשות את זה לפחות, אני חושב שזה יותר נוח. כרגע אני לוחץ על גלגל שניים למצב עריכה, ואומר בהתחלה 0-1. נושא ראשון, אני מסמן את זה ככה, כל אחד איך שנוח לו, אנרגיית גובה, שמירה בשם. כרגע כשאני יוצר קטגוריה הבאה, יורד למטה, אנרגיית גובה, זה יהיה כבר 0-1-1, שאלות הבנה. שימו לב, אני יכול ליצור את הקטגוריה הזאת במקום כלשהו. כרגע אני יוצר את זה בתת קטגוריה אנרגיית גובה. אם אתם רוצים ליצור במקום אחר, אז כמובן אפשר לבחור כאן איפה יוצרים תת קטגוריה. יצירת הוספת קטגוריה, עוד תת קטגוריה אחת, הנה, יש לכם 0-1 אנרגיית גובה, 0 זה כמות שאלות בקטגוריה הזאת, ו-0-1-1 גם 0, 0 שאלות בתת קטגוריה, שאלות הבנה. אני יוצר עוד תת קטגוריה אחת, 0-1-2, 0-1-2, שאלות חישוב, גם תחת קטגוריה 0-1. כמו שבוורד, אם אתם יוצרים רשימה עם תת סעיפים או תרגיל, באותה צורה, הוספת קטגוריה, יצרתי. ממשיך הלאה, יוצר קטגוריה חדשה, לא תת קטגוריה, קטגוריה חדשה, אנרגיה קינטית, שזה יהיה כבר 0-2. 0-2, אנרגיית תנועה, ואני אומר ליצור את זה לא מתחת לקטגוריה 0-1 אנרגיית גובה, אלא ברירת מגדל עבור איליה דמו. הוספת קטגוריה, ככה זה ייראה.
0.1 ו-0.2 זה אותה רמה, ו-0.1.1 ו-0.1.2 זה תת רמות. בדיוק באותה צורה אני יוצר לאנרגיה תנועה תת קטגוריות, אבל זה כבר מתחיל מ-0.2.1 שאלות הבנה, ו-0.2.2 שאלות חישוב. אופה. כרגע אני בטעות יצרתי את השאלות הבנה 0.2.1 לא במקום הנכון, אז איך אני יכול להזיז את זה? התזוזה, יש כמה דרכים, הדרך הכי פשוטה, אני מגיע לשאלות הבנה 0.2.1, מגיע לעדכון, ואומר איפה ליצור את זה, לא כתת קטגוריה לאנרגיית גובה, אלא כתת קטגוריה לאנרגיית תנועה, שמירת שינויים. הנה קיבלתי מבנה הרצוי, מוסיף אחרון, הוספת קטגוריה 0.2.2, שאלות חישוב. ושוב, לראות איפה אתם יוצרים את התת קטגוריה, לא לשאלות הבנה, אלא לאנרגיית תנועה. המספור מאפשר גם לא להתבלבל למה זה שייך אם זה סוגים שמות דומים, וגם מאפשר אחר כך למקם את השאלות בצורה הכי נוחה. עד כאן יצירת קטגוריות במאגר שאלות מודל.